שלום שלום, ברוכים הבאים לרגע של חינוך. עסקנו אתמול בפירוש הפסוק במשלי, את אשר יאב יוכיח. תוכחה תתקבל אר ורק כאשר מי שמקבל את התוכחה, מי ששומע את התוכחה, מרגיש נאהב. אז הוא מוכן לקבל את התוכחה. יש הרבה ילדים, נערים ונערות, שהתוכחה משדרת להם שנאה. הם אומרים, הורים שלי שונאים אותי. אתה שואל אותם, איפה שונאים אותך? במה זה בא לידי ביטוי? וספרים לך איזה סיפור. ובסופו של דבר, הסיפור הוא שהם שמעו ביקורת, נוקבת מן ההורים, וזה מתפרש על ידם כשנאה. אז זה לא אומר שאסור להשמיע ביקורת. אבל צריך להיות ברור לילד, ילדה, נער, נערה, שהם נאהבים. בפעמים רבות, אני אומר להורים, תראה, כרגע, במצב הנוכחי, הפסק עם ביקורת, חדל ביקורת. תשקם את האהבה. תשקם יחס של קרבה נפשית. ואז תוכל לחזור על התוכחה. כרגע זה אתה יורה תחמושת שלא עושה כלום. אתה יורה לריק. בלי אהבה התוכחה שלך לא תתקבל. חבל על הזמן. אתה מבזבז אין סוף תחמושת ללא שום תוצאה. אתה לא קולע לשום מקום. חדל ביקורת. שקם את האהבה. אחזר את האהבה, ורק אז תוכל לחזור לתוכחה ולביקורת. פירשנו, הזכרנו מפני ימים אחדים, את הפירוש של חלק מן הראשונים, הוכיח, תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא, פירושו של דבר שאם לא תוכיח אותו, תישא עליו חטא. איזה חטא? אתה אחראי לכל חטאיו. אבל רמב"ם פירש בדרך אחרת. אחר תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. תוכיח אותו באופן כזה שלא תחטא. כי יש פעמים מי שמוכיח את חברו וחוטא בדרך שבו הוא מוכיח את חברו. כיצד? אומר הרמב"ם, אם הוא מחלים אותו, מבייש אותו. הוכיח תוכיח את עמיתך וישתדל לא לעבור על עבירה בשעה שאתה מוכיח אותו. אל תבייש אותו. אז כל תוכחה קצת מביישת. היא מותרת מסיבות חינוכיות. כנראה שמדובר בהחלמה מיותרת, בביוש מיותר. לא מביוש שנובע מעצם התוכחה. כל תוכחה גורמת לזה התכווצות בנפש. כל תוכחה גורמת לזה פגיעה בנפש. אבל היא נצרכת למטרות חינוכיות. מדובר בהחלמה מיותרת, שאינה נצרכת מסיבות חינוכיות. היא הופכת לעבירה. יש אומרים, מה זה להחלים? מדובר בילד קטן. אז הנה, אני רוצה לסיים בהקראת דברים של ספר החינוך. לא תונו איש את עמיתו, לא תונו את איש את עמיתו. הכוונה, אל תגרמו צער לחבריכם, לעמיתך. כותב ספר החינוך, שההלכה הזאת מתייחסת גם לגברים וגם לנשים, ואפילו בקטנים ראוי להיזהר שלא להכאיבן בדברים, בדיבורים יותר מדי. זולתי, במה שצריכים הרבה כדי שיקחו מוסר. כל עוד שזה נצרך מבחינה חינוכית, מותר. אבל אם זה כבר לא נצרך מבחינה חינוכית, אז זה נאמר, ולא תישא עליו חטא. יהי רצון שתישא ברכה בעבודתנו החינוכית. שלום שלום.